מתכבד להזמין לבמה את שחקנית הבימה ליה קניג. תודה רבה. באמת לא הכנתי שום נאום. קשה. קשה. ותסלחו לי אם אני מתרגשת יתר על המידה. אני מודה לכל אלה שליוו אותי כל החיים עד פה. גבר, את מבינה? הוא הזמין אותי ללכת לירד, לטייל. הוא מטייל איתי, ואני לא יודעת על מה לדבר. ואז התחלתי. ולוקמור ידום זה לאונס, לתייצא פני אדומי תום. עדניו מינו תשוקות וצ'עוני, פסיכודית בציפי קרוקו. ואיזה פושקי. ואז הוא הסתכל ככה עליי, שדעת ש... כישרונית. למה שלא תהיה שחקני? ואני הג'ק, זה נכנס לי טוב לראש. באתי הביתה. אמרתי, אמא, למה אני... אולי אני אהיה שחקנית? היא אמרה, אמת, אבל יש לה משהו. יש לה חן שהוא יעבור עד קצה העולם. היא עולה והיא מחשמלת את העולם. יש בה את המשהו שאלוהים נתן לנשיקה. אלוהי התיאטרון, היום שהיא נולדה על המצח, ירד המלאך, מלאך התיאטרון נתן לנשיקה, על המצח אמר, זאת הקטנה גדולה תהיה. היא אוהבת את הבמה, אבל במקרה הזה גם הבמה אוהבת אותה. וזה דבר שמקבלים מאלוהים או ממישהו, אני לא יודע מאיפה. שחקנית, מה שקוראים חיית הבמה. חיית הבמה. היא גנבת את הסוסים הגדולה, לא שהיא עושה משהו, לא שהיא באה לסדר אותך על הבמה. קורה משהו שאתה לא יכול להסביר אותו. איזה אישה, אתה אפילו אומר, איך אתה יכול להסתדר בלעדיי? בסדר גמור, כנראה בלונדון, פריז, רומא, אבל כאן פתאום הוא צריך אותי. ברגע כשהיא התחילה לדבר, אז התאהבתי. נתן לה כזו קרינה שהקרינה הזאת הפילה אותי בעצם. בינינו גם הייתה הבנה כזאת שלא היינו צריכים כל הזמן לדבר. לפעמים ככה ברמז הבנו אחד את השני. אני קורא אותך טוב מדי, משעמם. אני יודע בכל רגע מה את הולכת להגיד, משעמם לבינה. שש שנים מרגע שנודע לה עד שהוא נפטר. פרוסטטה. התפשט, שלפוחית השתן, עצמות, מוח, כבד. בהתחלה הכל בסדר, הכל בסדר, חוץ מפחד וחרדה. ואז יום אחד הוא צורח בשירותים, אני רצה אליו, מצפה לראות אותו שוכב שם, אבל הוא מצביע על האסלה. הכל ורוד בפנים. אדם יוצא עם השתן. למה להמשיך? זה מחריד. את לא יכולה לעשות שום דבר כדי להכין את עצמך. כשאני רואה איך לילה בוכה, אומר קדיש אחרי יום צעיר שנפל בתאונת עבודה, אני לא בוכה. כשאני שומע ציפור אומרת קדיש אחרי יער קרות בג'ונגל של הקדמה, אני לא בוכה. כשאני עומד בבית הקברות, במקום שבו הקדיש קורע את הקברים וחותך קריאה בלבבות אנשים, אני לא בוכה. כשאני רואה אותך על הבמה, כשאת הופכת מילים מתות לאנדרטאות חיות, אני בוכה.
כשתמות, אני אזכור אותך. את יודעת שבעצם הוא נפטר יפה. כולנו סביבו. והוא... יפה. קום לעבוד, יונה. קום לסיים איתי ביחד את מלאכת החיים. זה כאילו חלק ממך עליו. הבדידות הזאת, שהיא כאילו תופסת אותך, וזהו, היא לא עוזבת אותך. הבדידות במובן של מישהו שהיה לך כל כך יקר וכל כך קרוב, כל כך איתך, כל כך בתוכך. בעניינים האלה יש רק דרך, שני דרכים, או שאתה גומר, שאתה הולך עליו. כל זמן שאתה הולך עליו. אני חושבת שהוא רצה שזה יהיה כך. הנכם מתבקשים לכבות את מכשירי הטלפון ושאר המכשירים הסלולריים כדי לא להפריע למהלך ההצגה. סביעה מהנה.